ביקשתי להשתתף בשמחה רבה כאירוע כזה, שלא ידעתי שהוא קיים, והענות כזאת גבוהה, אז באמת מאוד מפתיע. מילה אחת לגבי הנושא, אמרו לי לתת רשימת נושאים, ובסופו של דבר נבחר הנושא של לינוקס אינטראפט, שיחסית לנושא הקודם הוא מאוד טריוויאלי, מאוד יחסית פשוט, כן, אז אולי בהזדמנות אחרת הרצאה תהיה קצת על נושאים יותר פינתיים כאלה, כן, כי בסך הכל על מה אנחנו מדברים, הולכים לדבר על ניהול אינטראפטים בלינוקס. אני ספציפית, הקשר שלי ללינוקס זה בעיקר מעולם האמבדד, בעיקר פרויקטים ומוצרים ומערכות שקושרים, זאת אומרת שהם בעצם שמים את לינוקס במוצרי אמבדד, משם גם בא הניסיון שלי, זה קצת שונה מהנושא הקודם מן הסתם. ושם כמובן שיש התמודדות מאוד יומיומית בכל פרויקט כמעט, בנושא של אינטראפטים, איך לטפל בהם. לינוקס הפכה להיות מאוד מאוד פופולרית בעולם הזה של האמבדד ב10 שנים האחרונות, כמעט לכל אחד בבית יש לפחות 3-4 מכשירים שמריצים לינוקס, והשאלה הראשונה ששואל כל מפתח אמבדד שרגיל למערכות הפעלה real time אמבדד ועובר פתאום ללינוקס, זה מה עושים עם אינטראפטים, והתשובה היא שאינטראפטים צריך לדעת איך לטפל בהם, ואחד, כל מיני דברים שלפעמים מרימים גבה, דוגמה העובדה שאי אפשר לטפל באינטראפט ישירות לפחות ביוזר ספייס, הלך ורק בתוך הקרנל, דבר שדורש כמובן טיפול מיוחד, ה-latency שהוא יותר גבוה, והעובדה שכתוצאה מאותם מנגנוני אינטראפט שונים שיש בתוך לינוקס, לינוקס בעצם מתאימה יותר לסט של מערכות אמבדד שיותר מתאימים לעולם הזה של מה שנקרא soft real time ולא hard real time. יש אמנם וריאציות, יש פאץ' של hard real time ועוד כמה וריאציות להפוך את לינוקס ל-hard real time, אבל זה כבר לא הוונילה הרגיל, זה נכנסים לנישות ושם אפשר מאוד להסתבך. אז כן, אז טיפול עצמו באיך מטפלים באינטראפטים בצורה נכונה, וגם הנושא הזה בגדול זה בעצם הנושא של ההרצאה שלי כאותו דבר. כמובן, שקפים לקוחים מכל מיני מקורות, אז יש פה את השקף של מאיפה זה מגיע. זה גם המצגת תהיה אונליין, מי שירצה להסתכל. אז בעצם, כשאנחנו מדברים על קוד קרנל, בסופו של דבר קוראים לכנס הזה קרנל תל אביב, כן, אנחנו מדברים על קוד קרנל. קוד קרנל יכול לרוץ כתוצאה משני איבנטים, בשני מצבים. מצב אחד זה סיסטם קול, ביצענו סיסטם קול, כתוצאה מהסיסטם קול רץ קוד קרנל, והאפשרות השנייה שיכול לרוץ זה אינטראפט קונטקסט. זה אומר איזשהו אירוע שמגיע מהחומרה, החומרה עשתה משהו, רוצה התייחסות, צריך להריץ איזשהו אינטראפט הנדלר, וכמובן שאינטראפט הנדלר, ההתייחסות אליו היא שונה, אנחנו לא עובדים בעולם הזה של הסקייג'ולר יותר, בעצם הסקייג'ולר נמצא באיזשהו פריז כרגע, לא מטופל, ולכן יש כל מיני דברים שצריך לקחת אותם בחשבון. כשאנחנו הולכים לטפל באינטראפטים, אז יש הרבה דברים שאנחנו צריכים להתייחס אליהם, ונדבר על זה. הדבר הראשון לדוגמה זה שאסור לנו לבצע פעולות חוסמות מן הסתם, כי אין מי שיעיר אותנו מאותו תהליך של חסימה, אסור לבצע דברים של סליפ, אז יש בכל מיני מקומות, לדוגמה, כשעושים סתם הקצאת זיכרון עם קיימל, אז אפשר להעביר לו GFP אטומיק שאומר, אם אתה רוצה לחסום, אל תחסום, תחזיר לי נעל, זאת אומרת, אם אין את הזיכרון, תחזיר לי נעל ואל תנסה לחסום, כי אני לא נמצא בקונטקסט שאפשר לחסום בו. ופה צריך לקחת בחשבון גם הרבה בעיות שיש בפיתוח, שלא תמיד אנחנו רואים שהפונקציה חוסמת. גם אם מישהו היה מדבר על פונקציה כמו k-malloc, בסך הכל הקצאת זיכרון, למה היא צריכה לחסום? בגלל שיש ללינוקס כל מיני מנגנוני קש כאלה שהוא יכול לרוקן אותם, אתה מבקש זיכרון, אין מספיק זיכרון, טוב רגע בוא תעצור, חכה שנייה, נעשה איזושהי פעולת ניקוי וניתן לך את הזיכרון ממקור אחר, אז כמובן זה לא יכול להתבצע כאשר אנחנו מנסים לבצע את הפעולה הזו מתוך אינטראפט הנדלר, אינטראפט הנדלר אסור לו להיכנס למצב סליפ, ויש המון מקומות בקרנל שנחסמים אינטראפטים, גם כתוצאה מלקיחה של ספינלוקים, וגם סתם כחוסמים אינטראפטים בכל מיני מקומות, מה שהופך את המושג שנקרא אינטראפט לייטנסי לדבר שהוא מאוד לא ברור, לא חסום בחסם נורמלי, כן? כמה זמן נחסמים אינטראפטים זה חשוב מאוד, כי אם אני רוצה לדעת, אם מתקבל אינטראפט, כמה זמן מרגע שהאינטראפט מתקבל ומתבצע בפועל, אפילו בקרנל, אפילו מדבר על אינטראפט קונטקסט בתוך הקרנל עצמו, הדבר הזה לא חסום במספר מדויק, אני לא יכול לחסום אותו, אבל בטח לא מספר קטן, מסיבה שיש הרבה מאוד מקומות שחוסמים אינטראפטים בקרנל,
בכל מיני מצבים, ולכן אי אפשר לחשב את החסם הזה. אפשר לדבר על סדרי גודל גדולים של כמה שניות, מערכות שבהם אינטראפטים צריכים להיות מטופלים בסדרי גודל של מקסימום כמה שניות, נגיד hard real time, אפשר עוד להסתדר איתם, אבל פחות מזה כבר צריך להתחיל לבדוק מה אנחנו עושים. ובסופו של דבר, המנגנון עצמו של האינטראפטים הוא מנגנון גנרי בכל אחת מהארכיטקטורות שלינוקס תומכת בהם, מממשים את החלק האחורי מאחורי הסיפור הזה, ויש בסך הכל פונקציה אחת עיקרית שיש לה כל מיני וריאציות. הפונקציה היא request IRQ בתוך הקרנל, כמעט בכל דרייבר שאנחנו נראה אותה, או שימוש באחת הווריאציות שלה שיש כל מיני כאלה. והיא בעצם מתייחסת למספר האינטראפט, גם מספר האינטראפט, פעם העולם הזה של, העולם של האינטראפטים היה הרבה יותר פשוט, כי היה אפשר להתחבר לפין מסוים ולדעת, אוקיי, אם אני הולך לצ'יפ לפין מספר 6, אז אני על אינטראפט מספר 4 למשל. היום כבר הכל ניתן לתכנות ולשינוי בצורה, בדרך קוד, ולכן המספר הזה גם סיפור שלא פשוט, לא תמיד פשוט לזהות אותו. גם אם אנחנו מדברים על אינטראפטים, לדוגמה על PCI, שזה בעצם MSI אינטראפט, אז גם כן הופכים להיות איזשהם מספרים וירטואליים, ויש דרכים למצוא אותם, אבל זה לא משהו פיזי כזה שאני יכול לראות אותו. אז בגדול, אני לא, אפשר בהרצאה כזו גם להיכנס למצגת, דרך אגב מתוך קורס, אז בקורס כמובן יש לזה 2.5 שעות ותרגול, אז מן הסתם אפשר להעביר את הכל בהרצאה קצרה, אז רק הנקודה עצמה, ושוב, גם יחסית לרקע שהבנתי מהאנשים מכירים, אז אני עובר מהר. אבל גם, אגב, תרגישו חופשי לשאול שאלות, כן? אני מדבר קצת יותר חזק וקצת יותר מהר, אז זה לא מהסיבה שלא לשאול, כן? אינטראפט הנדלר, שזה בעצם הפונקציה שתופעל כאשר האינטראפט יקרה. שוב, זה לא הפונקציה ישירות שתקרה, אבל מתחת בקרביים של לינוקס, בעצם בקוד שהוא פר ארכיטקטורה, שם בעצם מטפלים באינטראפט בפועל וקוראים לפונקציה הזו. בסופו של דבר זה הפונקציה הזאת תקרה באינטראפט קונטקסט, וזה חשוב לדעת. כל מיני פלגים שאפשר לשים, שאומרים כל מיני דברים, כמובן כמו הרבה דברים אחרים. איזשהו מזהה שנראה אותו בפרוק אינטראפט, כאשר אנחנו נרצה לראות את רשימת האינטראפטים בסטטיסטיקה שלהם, ואיזשהו מזהה ייחודי שאנחנו צריכים להעביר, כי יש לנו את הפונקציה FreeIRQ שאנחנו רוצים לשחרר את האינטראפט, ואם אנחנו עובדים על shared אינטראפט, זה דבר נפוץ מאוד, שני אינטראפטים בעצם, שני דיווייסים שמחוברים לאותו אינטראפט, אז אני לא מספיק לי להגיד עכשיו תשחרר את אינטראפט 14, אני צריך, יכול להיות שעל אינטראפט 14 יש כרגע שני דיווייסים, וצריך לדעת את מי, לכן אני מעביר עוד איזשהו פרמטר נוסף. בגדול FreeIRQ משחרר את האינטראפט, וכל דרייבר בדרך כלל אנחנו נראה את זה או בפונקציית init שלו, הם עושים את זה בהתחלה, או כאשר עושים פרוב ומזהים את החומרה עצמה, וזה בגדול מה שצריך לעשות, לכתוב פונקציה שמטפלת באינטראפט, והמימוש הטריוויאלי, המימוש הוא מאוד מאוד פשוט, אין יותר מדי מה לעשות, פונקציית אינטראפט עצמה צריכה להחזיר ערך אם הוא טופל או לא טופל, במקרה של shared אינטראפט. זה חשוב מאוד לדעת את זה, כי הוא בעצם עובר על כל האינטראפט הנדלרס עכשיו אחד אחרי השני. עכשיו אם הוא הלך לראשון, אמר לו יש לך אינטראפט ועשה משהו והחזיר לו לא טופל, כי אולי זה השני, והשני חושב אולי זה הראשון, אז אנחנו מקבלים בקאונטר של ספירס אינטראפט גדל באחד, ואם אנחנו רואים שזה קורה הרבה, אז יש לנו איזושהי בעיה במערכת, אז אינדיקציות שאפשר להתייחס אליהן. כל מיני פלגים שאפשר לשים, יש עוד הרבה פלגים אחרים. כשאנחנו מדברים על פלגים בכלל, אפשר ללכת ל-H file ולראות את הכל. הפלגים הם לא רק האם האינטראפט הוא disabled, נגיד בזמן אינטראפטים אחרים, או ה-IRQ sample random שהפך כבר להיות משהו קבוע בתוך המערכת. יש גם הרבה מאוד פלגים שהם יותר פלטפורם ספציפי, כן? אם לדוגמה האינטראפט הזה הוא ב-Edge או ב-Level, אינטראפט יכול לקרות ברגע שיש עליית שעון, או בזמן האינטראפט עצמו ממש, ולא רוצים שיהיה מטופל אחר כך. הדוגמה הקלאסית לדבר הזה, למשל מסך טאץ'. כשאני נוגע במסך טאץ', אני לא רוצה שאם כרגע המערכת חסמה לי אינטראפטים, נניח לדוגמה לחצי שנייה לשנייה, אז הוא יזכור לי את האינטראפט הזה. כי מה יקרה? אני לוחץ, לא עובד, לוחץ במקום אחר, תצמן, לוחץ עוד פעם, ואז פתאום הוא נזכר, מתחיל לתת לי את כל האינטראפטים אחד אחרי השני. אז זו דוגמה שאנחנו עושים את זה בדרך כלל ב-Edge, ו-Level זה Level פשוט עם האינטראפט דלופ הוא כבוי, ולא אכפת לי שזה יקרה, הגיע פקט, אני רוצה לדעת שהגיע, לא אכפת, נטפל בו 100 מילי סקנד אחרי שהוא הגיע, זה בסדר, או לא יודע, 2 שניות אחרי שהגיע, אז גם שם אין בעיה, אז זה יכול להיות ב-Level. אז אם האינטראפט הוא ב-Edge או ב-Level, אם האינטראפט, במקרה של Edge, אז ב-Rising או ב-Falling, במקרה של Level, אם זה High או Low, יש הרבה דברים בכלל שנכנסים לסיפור הזה. היתרון הגדול של לינוקס זה שיש המון דוגמאות שאנחנו יכולים להעתיק מהם ולראות, וחפירה בתוך הקוד זה דבר מאוד מאוד חשוב כדי לראות את זה.
רשימת האינטראפטים כמובן מאוד תלוי במה אנחנו, איזה מערכת עובדים, אז רואים את הרשימה, מספר האינטראפט, שוב זה מספר וירטואלי, זה לא מספר אמיתי, אולי הראשונים הם יחסית אמיתיים מהיסטוריה, אבל היום אנחנו רואים פה הרבה מאוד מספרים, אם זה PC אז כל ה-PCI, מה שיש על PCI, מסעים אינטראפט, רואים אותם כשמות, ויש גם כאלה עם שמות ממש ולא מספרים, כמו האירו לדוגמה, שאם יש לי ספירס אינטראפט אז הוא גדל, ואז אני יכול לדעת שיש בעיה. מספר האינטראפטים שהתקבלו, אינטראפט קונטרולר שמטפל בהם או כל מיני פרטים לגביו והדיווייסים, ואם יש כמה אז אנחנו פשוט רואים אותם עם פסיקים, ואם על אינטראפט 11 יושבים כמה דיווייסים אז אני רואה את זה שם. שוב, אינפורמציה שאנחנו מקבלים מתוך פה, אינפורמציה חשובה מאוד. האינטראפט הנדלר עצמו פונקציה שהיא בעצם רצה בקונטקסט של האינטראפט, זה בעצם מה שחשוב לנו בסופו של דבר לכתוב ולבצע את הפעולה. כמה שיותר מהירה, כמה שיותר פשוטה, המערכת נמצאת במצב שהוא סוג של אקספשן בעצם מבחינתנו, והיא צריכה להחזיר או IRQ handle או IRQ none, זה האפשרויות. עכשיו, יש לזה גם וריאציות, אני תכף אדבר על זה, אבל זו הפונקציה בסיסית ביותר, ממש מגרסאות המאוד מוקדמות של לינוקס זה קיים, ומה שיש מאחורי הקלעים, מאחורי request IRQ ו-free IRQ זה כבר אימפלמנטציה ספציפית לכל אחת 20 פלוס ארכיטקטורות חומרה שיש ללינוקס, וכמובן הבורדים אתם מתאימים להם, יש מאות כאלה, הרבה מאוד פרטים. עכשיו, לגבי הלינוקס בגדול. לינוקס בגדול מבחינת קונטקסט, איפה יכול לרוץ קוד? השקף הזה בעצם מדבר על כל הקונטקסטים שבהם יכול לרוץ קוד בלינוקס, וזה אומר, התחיל בעצם process context, שזה הקונטקסט הנמוך ביותר. thread יכול להיות ביוזר, יכול להיכנס לקרנל, סיסטם קול למשל, או יכול להיות thread בתוך הקרנל, אין בעיה ליצור קרנל thread, יש פונקציה כזו, וליצור thread בתוך הקרנל, אבל זה רץ תחת הסקייג'ולר, וכאשר אנחנו בעצם יוצאים, נכנסים בנקודות של המעבר בין היוזר לקרנל, יש scheduling point כזה, זאת אומרת שם אפשר להחליף טאסקים, כמובן בעוד מקרים, ושוב זה גם מאוד תלוי בהגדרות של איך קינפגנו גם את הקרנל, אבל זה כמובן ברמה של ה-process context מה שנקרא, זה ה-level הנמוך ביותר. ה-level הגבוה יותר מבחינת priority זה interrupt handler. אם יתקבל אינטראפט חומרתי, לאינטראפט חומרתי זה סוג של exception מבחינת ה-CPU, ולכן יש לו בעצם את הפריוריטי הגבוה ביותר. הגיע אינטראפט. עכשיו, מה קורה לגבי אם יש כמה אינטראפטים? זה מאוד תלוי בארכיטקטורה. יש ארכיטקטורות שמאפשרות לי להגדיר פריוריטיז, יש ארכיטקטורות שהפריוריטיז מוגדרים פשוט לפי המספרים של האינטראפטים, איך חיברתי אותם. יש כאלה שאין פריוריטיז, זה מתקבל איך שבא לו, אפילו זה אינטראפט אחד בסופו של דבר, שבסך הכל המערכת תרגמה אותו. אז כאן יש לי סט של אינטראפט הנדלר. זאת אומרת, לא משנה מה קורה במערכת, אם האינטראפט כרגע לא חסום, האינטראפטים לא חסומים במערכת, הוא יעצר, ברגע שמגיע אינטראפט, עוצר ומבצע את האינטראפט הנדלר עצמו. זה הקונטקסט אחד. עכשיו, בין לבין, הוסיפו עוד קונטקסט נוסף, זה ותיק, זה כבר קרנל 2.4 מגיע, והקונטקסט הזה הוא בעצם קונטקסט של ביניים, משהו באמצע, כן? מה בעצם הייתה הבעיה? הבעיה הייתה, ממנה התחילו שהרבה פעמים יש מצב שבו אני מקבל אינטראפט, והאינטראפט הזה, הזמן ביצוע שלו הוא ארוך. אז אנחנו רוצים לחלק אותו, וזה דבר מאוד מקובל, מאוד מוכר. חלוקה של האינטראפט יש שני חלקים. החלק החשוב, שזה בעיקר תפנה את החומרה, זה נשים אותו בקונטקסט של הארדוור אינטראפט, אין לנו ברירה, אבל המשך טיפול יכול להתבצע בקונטקסטים אחרים. עכשיו, פה יש כמה שיטות לעשות את זה, והדבר הראשון שבעצם הצורך הראשון שנוצר היה איך אנחנו מתמודדים עם העובדה שיש לנו ריבוי מעבדים. איך אני יכול לעזור בזה בעיקר בנטוורקינג? מה קורה? אני מקבל פקט בכרטיס רשת, הפקט הזה מייצר לי אינטראפט, אז אני מיד הולך לטפל באינטראפט, אבל מרגע שהוצאתי את הפקט, עד שהוא מגיע לשכבת האפליקיישן, עד שאני עושה copy to user ומעביר אותו לאפליקציה, עוברים הרבה דברים, בדרך אני עובר את כל השכבות, את כל הטיפול, והטיפול הוא מורכב. בגלל שהטיפול הזה מורכב, זה לוקח זמן, וכל הזמן הזה אותו מעבד בעצם תקוע במצב שהוא כרגע נמצא באינטראפט קונטקסט. מילא זה, הוא צריך לטפל בזה, אבל יש עוד בעיה. הבעיה השנייה זה שאם יש לי עוד מעבדים אחרים, הם לא יכולים לעזור. זאת אומרת, אם כרגע לצורך הדוגמה זה לקח, לא יודע, X זמן לטפל בפקט, ובזמן הזה הגיעו פקטים נוספים, אז חלק הלכו לאיבוד, בגלל שאין לנו איך לטפל בהם. אז היה צורך איכשהו לעשות את ההפרדה, להפריד בין החלק של הקרנל, בין החלק שהוא כאילו חשוב מאוד, תפנה לי את החומרה,
לבין החלק שהוא קצת פחות חשוב. בסדר, את הפקט אנחנו נבעבע למעלה, ממילא יש פה עוברת, איך שלא נסתכל על זה, אז ייקח עוד טיפה. זה אחד. זאת אומרת, להתמודד עם הרבה פקטים שמגיעים בבת אחת, כי בדרך כלל יש לנו איזשהו ברסט של פקטים ואז שקט. אז בשקט תטפל במה שהיה. ודבר שני, איך אנחנו מנצלים את הריבוי מעבדים. ופה הוסיפו את אותה שכבה שנקראת Soft IRQs. זה בעצם סט של פונקציות, לא גדול, שכל אחת מטפלת במשהו מסוים, והרעיון הוא פשוט, הרעיון הוא הגיע אינטראפט לדוגמה של רשת, של כרטיס רשת כמו שנתתי. המידע עובר האינטראפט הנדלר רץ כמובן ברמת החומרה, סליחה, בתוך הקרנל רץ אינטראפט הנדלר, הרדוור אינטראפט הנדלר הראשי, הוא מפנה כרגע את הפקט, דוחף אותו לאיזשהו קיו, ואומר, תדליק דגל, המשך טיפול בסופט IRQ. עכשיו, הוא פינה סיים את האינטראפט, מבחינתו האינטראפט זה סיגנל שהוא הסתיים, כי הוא הוציא את זה מתוך החומרה עצמה, ולכן אם עכשיו מתקבל עוד אינטראפט חדש, הוא יכול להיות מטופל, קודם כל הוא מטופל לפניו. אבל אחרי שהוא סיים לטפל בכל האינטראפטים, לדוגמה העביר 10 פקטים, אז הוא מתפנה, הקונטקסט הזה בעצם אין לי אינטראפטים נוספים בו, וזה לא אומר רק רשת. אם הגיעו לבעיה דרך אינטראפטים של טיימר, או אינטראפטים של, לא יודע, R232 או כל דבר אחר, הם יהיו מטופלים לפני. אבל כאשר נגמרו כל האינטראפטים החומרתיים, כרגע במערכת אף אחד לא רוצה שירות ברמת החומרה עצמה, אז מתפנים ללכת לסופט IRQ, ומריצים פה את הפונקציה, במה שהמשך טיפול, בעצם זה המשך טיפול עצמו. זה יתרון אחד. קודם כל, אם באמת יש לי רצף של פעולות שמגיע, ואז שקט, אז אני ברצף של הפעולות, ברצף של הפקטים, מוציא אותם, דוחף אותם לאיזשהו קיו. נגמר לי הרצף הזה, יש לי קצת שקט, לך עכשיו תטפל, תתחיל לבעבע אותם כלפי מעלה בקונטקסט אחר, ואם תוך כדי זה, נגיד פיניתי 4 פקטים, הגיעו פתאום עוד 2, הוא יעצור וילך לכאן. מבחינת פריוריטי זה החזק ביותר וזה אחריו. דבר שני שזה נותן, בריבוי מעבדים, ריבוי קור, בכל מצב כזה, זה בעצם אומר, אם אני עכשיו ייצרתי לך משימה חדשה, אני כרגע מטפל באינטראפטים של כרטיס רשת, הוצאתי לך עכשיו פקט. המשך טיפול שלו יהיה בסופט IRQ. עכשיו, אני כרגע עסוק בלהוציא את הפקט הבא, אבל אפשר להעיר עכשיו CPU אחר ולהגיד לו, אתה תלך ותטפל בסופט IRQ הזה ותבעבע אותו כלפי מעלה, ובעצם החלוקה הזו יצרה מצב שביצועים יותר גבוהים, ומשם, מפה זה התחיל, אל זה הוסיפו עוד כל מיני דברים אחרים, טיימרים, ה-resolution timer זה אחד לבלוק דיווייס וכו'. והכניסו פה גם 2 אופציות להכניס user define, זה נקרא tasklet, תכף נדבר על זה. זאת אומרת, אם אני עכשיו בדרייבר שלי רוצה לכתוב חלק מהקוד שלי, לדוגמה, היה לי איזשהו אינטראפט, ואני רוצה להוציא את כל המידע מה-FPGA, אבל אני רוצה עכשיו להמשיך לטפל בו, אני גם רוצה לעשות את זה בצורה כזו, אני לא צריך כמובן להתלבש על הקוד הקיים ולשנות אותו. יש לי שני סלוטים, נקרא לזה פה בסופט IRQ, טאסקלטים זה נקרא high resolution, הכי גבוה והכי נמוך. נתנו לי כאילו את הפריוריטי הכי גבוה והכי נמוך בתוך הקבוצה הזו, ואמרו לי עכשיו תתלבש את זה, בוא תוסיף את זה בתור דוגמה. תכף אני אראה דוגמה, בסך הכל אופציה שלנו לעשות את ההפרדה הזו מקונטקסט של מה-hardware interrupt להמשך טיפול, מה שנקרא טופ באטום. אוקיי, תכף נדבר על זה. אז זה בעצם הרעיון, ונקודה חשובה מאוד, כל עוד יש לי אינטראפטים חומרתיים לא יתבצעו soft IRQs, כל עוד יש Soft IRQs לא יתבצע שום טיפול ברמה של הסקייג'ולר. זאת אומרת, הסקייג'ולר יכול להיות מצב כזה שהוא די הרבה זמן, אם כרגע יש עומס מבחינת החומרה, יכול להיות הרבה זמן שלא הגיע למצב של סקייג'ולינג. פה רצו למנוע את זה, ובגלל שלינוקס היא לא מערכת הפעלה לריל-טיים, וזה לא הכוונה שלה להיות, אף אחד לא רוצה להביא אותה למקום הזה, אז אם יש עומס גדול מדי על המערכת, מה שיקרה זה בעצם המנגנון הזה כאילו יושבת לרגע. מה זאת אומרת יושבת? מתעורר איזשהו טרד, קרנל טרד שנקרא K-Soft IRQD, והוא בפריוריטי נמוך, הוא רץ בסקייג'ולר, הוא קרנל טרד רגיל, לכל דבר, הוא יכול גם לחסום, כי פה אסור לי לחסום, בשכבה הזו אסור לי, אני עדיין בקונטקסט של אינטראפט, אין לי סקייג'ולר, והוא מבצע את זה בפריוריטי יותר נמוך, אז קורה שבעצם המערכת עמוסה מאוד, ויש יותר מדי עומס, רואים שאנחנו לא הגענו לסקייג'ולר, לא הפעלנו את הסקייג'ולר די הרבה זמן, לא הכנסנו טסק רגיל, ושוב, זה משתנה בדיוק הנתונים עצמם. אז מה שיקרה זה בעצם, המנגנון הזה יוקפא עד הודעה חדשה, ובמקומו מתעורר, אפשר לראות את זה ב-PS כזה, רואים PSAUX כזה, הכל, לראות פתאום שמתעורר K-Soft IRQD פר מעבד, כן, והוא בעצם מתחיל לטפל במה שקודם טופל בסופט IRQ. זה הופך את הרעיון, כי בעצם מה קרה? במקום להמשיך טיפול בפריוריטי גבוה יותר מכל סקייג'ולר, זה הפך להיות נמוך, אבל אין ברירה. אז בדרך כלל הסיטואציה הזו מגיעה שאנחנו רואים איזו מערכת שפתאום
עמוסה מאוד, ופתאום טראח יש נפילה מאוד רצינית, שמסתכלים רואים את ה-case of the הם מתעוררים. לכן, הרבה פעמים, לאט לאט עם הזמן, אנחנו רואים פחות ופחות שימוש בטסקלטים בגלל הבעיה הזו. במיוחד במערכות real-time שאנחנו לא אוהבים הפתעות, אז אני אומר, אוקיי, זה soft real-time, אבל לפחות לצמצם את מה שאני יכול, אני אצמצם את זה, אז גם כן החלק הזה קצת נעלם. בשנים האחרונות אנחנו רואים פחות ופחות שימוש בטסקלטים, ויותר במנגנונים אחרים שתכף נדבר עליהם, אוקיי? אז זה בגדול הקונטקסטים השונים שבהם יכול לרוץ קוד, והמשימה שהייתה, ובעצם אותה אני ארחיב, זה איך לקחת את האינטראפט שהוא בקונטקסט בעייתי, ולחלק את הטיפול בו, טיפול קריטי, אין ברירה, זה עושים בקונטקסט של hardware אינטראפט, ואת הטיפול פחות קריטי, מה שכן יכול לדחות להמשך, לדחות הלאה. אז האופציה הראשונה, כמו שאמרתי, soft IRQ, טסקלטים, אוקיי, ותכף נראה גם דוגמה איך אנחנו עושים. אוקיי, אגב, תרגיש חופשי לשאול. שקט. אז זה החלוקה, מה שדיברתי, זה רשום פה, ובעצם איך אנחנו יכולים לעבוד? אז אמרנו, קודם כל, אפשרות ראשונה זה בעצם טסקלט. איך אנחנו יוצרים טסקלט? ה-API הוא מאוד מאוד פשוט, אני אראה את זה. כל הדוגמאות ברשת, את הלינק עוד מעט, גם פשוט במצגת. אוקיי? אז דוגמה פשוטה באמת, איך ליצור טסקלט, כן, ממש פשוט, ורק בשביל להבין את הרעיון, אני בעצם כותב איזושהי פונקציה, שהפונקציה הזאת תרוץ לי בקונטקסט של הטסקלט, זאת אומרת בקונטקסט שהוא אינטראפט, אבל soft IRQ כזה. מה אני עושה בפנים? מקבל ועוד כוכבית יחס למה שאני רוצה. שוב, הדוגמה פה היא רק להדגים את הרעיון, לא, אם היינו באמת רוצים להשתמש בזה, אז צריך לבנות מבנה נתונים בצורה קצת יותר טובה ולא משתנה גלובלי, כן? אבל אנחנו בעצם מגדירים טסקלט, declare טסקלט, מגדירים את המודול טסקלט, זה השם שלו, כמו הרבה דברים אחרים שמגדירים מתוך הקרנל, זה מגדיר את המשתנה, הפונקציה והפרמטר שמועבר אליה זה מקרו, ואז מה שאני עושה בתוך האינטראפט, כמובן, אני נרשם לאינטראפט הזה, נגיד request IRQ, אגב, הדוגמה הזו, אם תריצו אותה ב-X86, היא עדיין עובדת במקלדת, אני התלבשתי על האינטראפט של המקלדת, ואני יכול להוסיף עליו דברים, יכול לרשום עוד אינטראפט הנדלר, כן, במקביל, צריך לשנות פה את הדגל, זה כבר לא SA, זה IRQF, shared IRQ, אבל זה יכול לעבוד, מי שרוצה יכול לראות את זה. דוגמה קצת ישנה, אבל זה רק לרעיון, זה הכל. אז אני נרשם לאינטראפט למשל פה, וכאשר מגיע אינטראפט אני עושה משהו פשוט מאוד. אני עושה את הטיפול הבסיסי ביותר בחומרה, זה אומר, תוציא את הנתונים מתוך הזיכרון לדוגמה. במקרה הזה מרחב ה-I, או לא משנה, שים אותם באיזשהם משתנים, וטסקלט סקייג'ול, המשך טיפול במודול טסקלט. מה שבעצם קורה בשורה הזו, הוא מסמן להמשך טיפול בטסקלט. כמו שיש טסקלט סקייג'ול, יש טסקלט היי סקייג'ול, שזה בעצם הטסקלט בפריוריטי הגבוה ביותר. וזהו, האינטראפט נגמר האינטראפט קונטקסט עצמו. אם יש אינטראפטים אחרים הוא יטפל בהם, אבל אחרי שנגמרו כל האינטראפטים החומרתיים במערכת, הוא יתפנה לטפל בסופט IRQs, ואז הוא גם מגיע לפה ויטפל בעצם בשביל את הפונקציה שלי למעלה. אז כמובן צריך לדאוג לזה ולקחת את זה בחשבון, שאני לא יכול לסמוך על זה שהנתונים ששמרתי פה נשמרים לי הלאה. בכלל צריך לדעת שאנחנו נמצאים בקונטקסט של אינטראפט, אנחנו לא יכולים, יש להם גם מגבלה של זיכרון, לאיזה זיכרון אנחנו יכולים לגשת. לדוגמה, זיכרון של יוזר, אין לנו יוזר כרגע, אין אפליקציה, כי אני לא נמצא בפרוסס קונטקסט, אז אין לי איזשהו זיכרון של פרוסס שאני יכול לגשת אליו, אז גם צריך להיזהר מזה, כמו הרבה דברים אחרים. אז זו דוגמה פשוטה. הדוגמה הזו היא פשוט רק להדגים את הרעיון הזה של איך עובדים עם טסקלט, זו אופציה ראשונה. אופציה שנייה, דבר שנקרא WorkQ. הרעיון ב-WorkQ הוא בעצם פשוט, ואפילו מימשו אותו בצורה מסוימת בתוך לינוקס כבר היום מובנה במסגרת הפונקציה request IRQ. אני יכול לבקש request threaded IRQ, תכף נדבר על העניין הזה. והרעיון פה הוא בעצם אומר כזה דבר, מה יכולתי לעשות בצורה פשוטה? מגיע אינטראפט, קח את המידע שלו, תחוף אותו לאיזשהו מבנה נתונים בקרנל, ותעיר טרד שיטפל בו בזמן שלו. עכשיו אני אעיר את הטרד, אני אודיע לו, אוקיי, אתה יכול לטפל, הוא כרגע לא מטופל, רק מתי שהגיע סקייג'לר ויעשה את זה. זאת אומרת, אני פה מעביר את זה מקונטקסט של אינטראפט לקונטקסט של פרוסס, ואז כמובן, הטרד הזה, אפשר לתת לו פריוריטי, אפשר להתייחס אליו רגיל, הוא יכול לעשות פעולות חוסמות, אין שום בעיה, כי פעולות חוסמות זה לא דבר, הרבה פעמים יש כל מיני פונקציות שמפעילים, ואנחנו לא רואים, כמו שאמרתי, שהפונקציה הזו יכולה להגיע לסיטואציה כזו שהיא תחסום אותנו מתישהו,
ומתי זה מגיע? רק כשאנחנו מגיעים לשלב של הבדיקות, או אם זה כבר נמצא אצל הלקוח עצמו, ופתאום מקבלים פריז במערכת כי עשינו פעולת סליפ כזו או אחרת בתוך אינטראפט קונטקסט, וזה בעיה. אז בעצם הרעיון אומר, אוקיי, תגדיר WorkQ, הרעיון הוא די דומה, אותה פונקציה, אפילו אותה דוגמה בדיוק, רק מה שאנחנו עושים כאן זה מגדירים WorkQ, אפשר להגדיר WorkQ כזה, WorkQ struct, ואנחנו פשוט עושים את אותה פעולה init work ו-QWork, כדי להעביר לו שוב דוגמה מאוד מאוד פשוטה, אבל כאן אני כבר עושה create WorkQ, create WorkQ יוצר לי thread בעצם בתוך הקרנל, שהקרנל מבנה נתונים, אני יכול לזרוק לטרד הזה עבודה, על ידי זה שבעצם אני אומר את ה-Q, וזו דוגמה פשוטה. עוד אופציה שאנחנו יכולים לעשות, יש לנו כמו שיש request IRQ, אני יכול להגיד לו request threaded IRQ, יש פונקציה של request threaded IRQ, ואז אני יכול לתת לו אוטומטית בפונקציה עצמה, אני יכול לתת לו שני הנדלרים, הנדלר אחד לאינטראפט והנדלר אחד לטרד, ועכשיו אפשר גם, יש כל מיני וריאציות איך להפעיל את הפונקציה, שוב תסתכלו קצת בקוד בקרנל אז תראו את זה, אבל מה שאני בעצם יכול להגיד, שמה, תיצור לי עכשיו, תירשם לי אינטראפט מסוים, וכשמגיע אינטראפט תריץ את האינטראפט הנדלר שלו, ואם האינטראפט הנדלר שלו מחזיר שצריך המשך טיפול, יש קבוע שצריך להחזיר, אז הוא גם יעיר טרד מיד אחריו. אז אם לדוגמה, כל מיני פעולות ניקוי, הרבה פעמים אנחנו עושים איזושהי פעולה באינטראפט, אבל אנחנו רוצים לשמור, לעשות כל מיני פעולות ניקוי בסיום. אז את זה אפשר לעשות במקום להשתמש ב-request IRQ, להשתמש ב-request threaded IRQ. אני אסתכל סתם ב-identifier search. אז תוכלו לראות את הפונקציה עצמה. אגב, אם תסתכלו על request IRQ, היא קוראת לה, פשוט מעבירה נע לפרמטר של הטרד, אוקיי? אז יש לי כאילו, אני מקבל את אותו אינטראפט הנדלר, ואני גם יכול לתת לו טרד. עכשיו, אם הפונקציה של האינטראפט החזירה שצריך המשך טיפול, אוקיי? ברח לי כרגע מהראש מאוחר כבר, בדיוק השם שלה קבוע, אבל אפשר להסתכל לראות. אם היא מחזירה את זה, אז הוא מעיר את הטרד אחריו. עכשיו, מה זה מעיר את הטרד? הוא רק שם את הטרד במצב כזה שצריך להעיר אותו, ולכן אם יש לי כל מיני פעולות של ניקוי, אני רוצה לנקות דברים, או כל מיני דברים אחרים שהם לא דחופים לי לבצע באינטראפט, אז אם יתבצעו בטרד, אז זה עוד דרך שבעצם הכניסו את השילוב הזה, את הטופ-בטום הזה בפנים. והאופציה האחרונה, והיא בעצם מה שהרבה פעמים מחפשים, זה איך אני מבעבע את האינטראפט הזה ליוזר ספייס. בעצם אני אומר, תשמע, אני כותב את האפליקציה ביוזר ספייס, אני כותב דרייבר, כל הרעיון של הדרייבר, עוד פעם אני מדבר בעיקר מהעולם שלי, עולם של האמבדד. כל הרעיון של דרייבר זה לטפל בחומרה, זה לשרת את החומרה, כל העבודה בתוך הקרנל היא הרבה יותר מורכבת, אני הרבה יותר מוגבל במה אני יכול לעשות, גם מבחינת סטאק וכמות קוד שאפשר לכתוב, איך לכתוב אותו. מגבלה של API שאני מוגבל רק לקרנל עצמו, ולכן בהרבה מקרים אומרים, תשמע, היה לי מערכת קודמת, המערכת הקודמת טיפלתי באינטראפטים ובכל מיני דברים אחרים ברמת אפליקציה. עכשיו אתה אומר לי שאי אפשר לטפל ברמת אפליקציה, פתאום צריך לחלק את זה, וגם החלוקה היא לא כזו חלוקה טריוויאלית, זה לא שהיוזר קורא לקרנל, אלא מייצר איזשהו סוג של איבנט, סיסטם כל שקורא לו. בקיצור, התהליך הזה הוא לא פשוט, ובא תמיד הדרישה, אומרים, תשמע, אני לא רוצה את זה, אני רוצה לטפל באינטראפט ברמת היוזר. האם אני יכול לעשות את זה? אז קודם כל, התשובה הישירה היא לא. למה לא? כי אינטראפט רץ בפריבילג' מוד. אם היה לי אופציה ביוזר ספייס לכתוב איזשהו קוד, שזה כבר בעיה במשפט, כן, אבל אם היה לי איזושהי אופציה ברמת אפליקציה, נקרא לזה ככה, לכתוב איזשהו קטע קוד שרץ בפריבילג' מוד, אז בקוד הזה יכול לעשות מה שאני רוצה, מיפוי הזיכרון למי שבא לי ולשנות כל דבר שאני רוצה במערכת, וזה כמובן הורס את כל הרעיון של מערכת הפעלה סטנדרטית שיש לי כאילו קרנל, ומעל זה שכבת API ואפליקציות שאמורות להיות מוגנות אחת מהשנייה. אז מפה בעצם הגיעה הבעיה הראשונה והאחרונה, שאי אפשר לעשות את הדבר הזה, ואז נשאלת השאלה, מה בעצם אנחנו כן יכולים לעשות, אוקיי? אז מה אפשר לעשות? אפשר לבעבע את האינטראפט למעלה, צריך לקחת בחשבון שיש פה latency. זאת אומרת, מרגע שהגיע האינטראפט, אם הטיפול שלו בפועל הוא ביוזר ספייס, אז אינטראפט latency מוגדר כמה זמן לוקח מרגע שהגיע האינטראפט עד הרגע שהאינטראפט הזה מטופל. מתחיל להיות הטיפול שלו, אוקיי? אחרי זה מדובר כמה טיפול, זה כבר תלוי בקוד שלי, אבל הקוד שלי אני לא יכול לעשות שום דבר כדי לשנות את ה-latency הראשוני הזה שאני מקבל. ופה ה-latency כמובן גדל כי אני תלוי בכמה גורמים, אז את זה אפשר לעשות בכל מיני צורות. עכשיו, איך אנחנו עושים את זה, אוקיי? אז אפשר עכשיו על כל מיני רעיונות, בעצם חשבו כבר, כן, חשבו כל מיני רעיונות. הרעיון הראשון זה לדוגמה, בוא נשלח סיגנל.
הרי מה? הדבר הכי דומה לאינטראפט ביוזר ספייס שיש בלינוקס זה סיגנל. מתקבל סיגנל בין פרוסס בין קרנל, עוצר, הולך לטפל בסיגנל הנדלר, חוזר חזרה למה שהוא היה. אז אני יכול לשלוח סיגנל, לא מסובך, יש גם דוגמה באתר מי שרוצה לראות, נציג אינפו. אני צריך לדעת את הפרוסס ID שאליו אני שולח את הסיגנל מן הסתם, אבל בסדר, אפשר לבנות איזשהו מנגנון קטן של רישום, דרך פרוק או סיס או כל מערכת אחרת שתרצו, IOCTL, כלשהו עם ה-Device לא משנה, שבו אני מעביר את הפרוסס ID, מאוד שמר, אני רוצה לקבל את הסיגנל אליי, אוקיי? ולכאורה זה נראה מצוין. אם אני עכשיו מקבל אינטראפט, והאינטראפט עצמו, אני בעצם אשלח סיגנל בתוך האינטראפט, מה שיקרה, הסיגנל יצטרף בתור איזשהו מבנה נתונים שמצטרף לפרוסס. כמובן, מצמד לאחד הטרדים שלו, אבל לא משנה. מצטרף לפרוסס לצורך הדיון, וכאשר הפרוסס יקבל זמן CPU, הוא יריץ אותו. אז אני דואג שלפרוסס הזה, לטאסק הזה, טרד הזה, יהיה פריוריטי גבוה, והוא ירוץ בעצם ראשון אחרי שכל הקונטקסט הזה של האינטראפט יקרה, אז זה אפשר להעביר. אבל גם פה, למרות שזה נראה הדוגמה הכי טריוויאלי לעשות, בעצם תעשה את הדבר שכאילו ככה אנחנו רואים את זה גם בהרבה דברים, הרבה איבנטים שהקרן שולח ליוזר בצורה כזו, יש עם זה בעיה. קודם כל, סיגנלים ניתן לחסום. בסדר, אבל זה כבר תלוי ביוזר אם הוא החליט לחסום או לא, זה אחד. דבר שני יותר בעייתי, זה שלסיגנלים, יש בעצם שני סטים של סיגנלים. הסיגנלים הרגילים שהגיעו מיוניקס המקורית, עליהם עוד 32 real-time סיגנלס, אוקיי? אז ב-real-time סיגנלס הוסיפו כל מיני דברים חשובים שאין בסיגנלים הרגילים. לדוגמה, פריוריטי. אם הפרוסס הזה עכשיו קיבל, שני סיגנלים יש לו. סיגנל אחד היה סיג צ'יילד לדוגמה, אחד הצ'יילד פרוסס שלו נגמר, אוקיי? והוא עכשיו בעצם ממתין וכרגע צריך לפנות אותו, להוציא אותו ממצב זומבי. לא הספיק לטפל בו. ושלחתי לו עוד סיגנל מאינטראפט. אף אחד לא מבטיח לי שהסיגנל של האינטראפט יבוצע לפני הסיגנל סיג צ'יילד. למרות שאני אומר, בסדר, סיג צ'יילד, כמה זה דחוף, תעשה את זה כבר אחר כך, אין לי את הדרך לעשות את זה. זה בעצם הבעיה העיקרית שיש כאן, זאת אומרת, המנגנון הזה של סיגנל הוא נראה מאוד קרוב לאינטראפט, וגם במניואל פייג'ס הרבה פעמים שמתייחסים אומרים את המילה אינטראפט בעצם מתייחסים לסיגנל, כן? זה הכי קרוב, עדיין יש פה בעצם איזושהי בעיה של latency שאנחנו לא יכולים לחשב אותו, אוקיי? אז פתרון ראשון, שוב, אני יכול, את הדברים האלה, אחד הפרויקטים שיצא לי לעשות עם אלביט, בדקנו ממש, וכל אחד מהם, ובסופו של דבר יש תוצאות, כן? אבל האופציה של סיגנל הייתה בעייתית, וגרמה לכך שלפעמים יש latencies גבוהים, ולא כל כך ברור גם איך זה בדיוק מנוהל על ידי המערכת, זאת אומרת, אפשר כמובן להסתכל, לראות הכל, להתחיל לחפור פנימה, אבל אפשר בכל מיני סיטואציות מסוימות שבהן ההתנהגות היא לא התנהגות טבעית וטריוויאלית, ויוצר מצבים של latencies גבוהים, אז זה נפסד. האופציה השנייה, שתמשו בסוקט, אוקיי? עכשיו, סוקט אפשר להשתמש בכל סוג, בכלל, כל סוג של IPC, אבל אם אני כבר מדבר על IPC, אז כן, סוקטים זה בדרך כלל IPC היעיל ביותר, אז אפשר UDP סוקט או Unix Domain סוקט, ויש סוקט מיוחד לעניין הזה שנקרא NetLink שאפשר להשתמש בו. אז שים לב שאנחנו שולחים את ההודעה מתוך האינטראפט עצמו, אז אנחנו מעבירים אותה עם גם כן GFP Atomic ו-NetLink Broadcast, שוב, ה-API עצמו, אפשר להסתכל, לא מסובך. הבעיה עם סוקטים שזה מסורבל, וגם הטיפול שלהם ברמת היוזר הוא קצת יותר מסורבל מאשר לעבוד עם מנגנונים אחרים. אז שוב, זו אופציה קיימת, נחמדה, עדיין יש לה איזשהו latency מסוים, וגם מבחינת הדירוג, אז זה היה במקום השני, אבל לא במקום הראשון. מה כן אנחנו יכולים לעשות? וזה בעצם הדרך היעילה ביותר, כמו שבסופו של דבר אני ראיתי, כן, יכול להיות שבסיטואציות אחרות משהו אחר, אז בזה אני מדבר על הכל. להשתמש ב-WaitQ. WaitQ בעצם מנגנון שאנחנו יכולים לזרוק טאסקים, פרוססים, טאסקים, כן, טאסק סטרקט כאלה, לזרוק אותם לאיזשהו מבנה נתונים, ולהוציא אותם ממצב running לאיזשהו מצב suspended כלשהו. עד מתי שמשהו קורה במערכת. ואז מה אני יכול לעשות? בואו אני אראה לכם את הקוד, כי כמו שאמרתי, בסופו של דבר, זה גם הדרך היעילה ביותר. אז זה נקרא, יש פה sending סיגנל, מי שרוצה לראות, interrupt handling in user space. אוקיי?
אז הרעיון הוא כזה, הרעיון הוא בעצם, שוב, דוגמה מאוד מאוד פשוטה, רק להבין את הקונספט. לא, אם באמת רוצים לעבוד עם דבר כזה, לא מגדירים את זה כמשתנים גלובליים, בונים איזשהו אינסטרקט, יש רשימה מקושרת או משהו כזה, אבל הרעיון הוא כזה. הרעיון הוא שבעצם יש לי פה לצורך העניין איזשהו character device driver, שיש לו פונקציה אחת פשוטה, read, אוקיי? זה מה שיש לו. עכשיו, כאשר היוזר קורא ל-read, הוא קורא לפונקציה read, מיושם כמובן dev משהו, לא משנה, פתח /dev/ משהו, עשה פעולת read, מה שהוא עושה הוא בעצם מכניס אותו לתוך ה-wait queue, זה wait event. wait event גורם לטסק שקרה, להיכנס למצב suspended, הוא כרגע לא רוצה CPU. עד מתי? יש פה איזשהו תנאי, משתנה נוסף של תנאי, שוב אני לא אכנס לכל הדיטל, אין זמן, אבל עד מתי? עד שהגיע האינטראפט, אוקיי? אז מגדירים את ה-wait queue בצורה פשוטה, פשוט declare wait queue add, HQ, איזשהו משתנה שהוא מגדיר את התנאי מתי צריך לצאת ממנו, ומה עושה האינטראפט? מגיע האינטראפט, האינטראפט כל מה שהוא עושה זה שם במשתנה של התנאי אחד, כי אחרת הוא לא יתעורר, ועושה wake up על ה-HQ, שבעצם עובר על כל הטסקים שנמצאים ב-wait queue, וכל אחד שמתקיים התנאי והוא מוציא אותו חזרה למצב running, אוקיי? לפחות ready, לא running, עדיין לא רץ, כי הוא לא יסתיים החלק הזה. מדפיס, לא משנה, יצאנו מתוך הקונטקסט הזה. יצאנו מהקונטקסט הזה, עכשיו מה שקורה זה בעצם תלוי בדברים אחרים. אז אם היו אינטראפטים חומרתיים, אין לי ברירה, הם מתבצעים. אם היו software queues, אין לי ברירה, הם מתבצעים. אבל אם נגמרו לי כל אלה, כל מה שאני צריך לדאוג זה שאותו טרד שמטפל בזה, יהיה לו איזשהו פריוריטי גבוה. והוא יכול לטפל בזה. אז הדוגמה שהקוד של היוזר הוא קוד טריוויאלי לחלוטין. כל מה שאני עושה, אני יוצר איזשהו טרד בהתחלה, לא משנה, יש פה סליפ ארוך, רק כדי לראות להדגים את הרעיון. וכל מה שהטרד הזה עושה, הוא בסך הכל עושה open ל-device file, ולולה אינסופית שעושה read, שמה ה-read הזה זה יכול להיות סתם read, אפשר להחליף אותו ב-IOCTL, מי שרוצה, אין בעיה, אז לא ממש משנה איזה פונקציה נבחר, כן? אותו read שאנחנו מפעילים פה גורם בעצם להכניס את ה-current task, את ה-current thread למצב blocking, למצב המתנה, עד שמגיע אינטראפט. זאת אומרת, אם חזרתי מה-read הזה, אז אני אחרי אינטראפט, כאן אני מכניס כביכול את הטיפול באינטראפט עצמו, וחוזר חלילה. לפעמים צריך לבצע בסיום האינטראפט איזושהי פעולת ניקוי או משהו כזה, אז אפשר להשתמש בעוד פונקציה נוספת, IOCTL כזה או אחר, לא משנה, וחוזר חלילה כל התהליך הזה, ככה אנחנו יכולים לטפל בזה בפנים. מערכת, דוגמה שעשינו שם, מעבד של 400 מגהרץ, ARM, סדר גודל של, זה לא סדר גודל, זה אינטראפטים בעצם כל 2 מילי, 500 אינטראפטים לשנייה כאלה, אז חוג בקרה שצריך לשלוט על איזושהי מערכת צבאית. בשיטה הזו טופל ממש ב-latencies מינימליים ביותר, כאשר לטרד הזה יש כמובן פריוריטי גבוה, real time פריוריטי גבוה כדי שאף אחד אחר לא יפריע לו, ובעצם דרך נוחה ויחסית פשוטה לעשות את הפעולה של כביכול טיפול של אינטראפט ברמה של user space. לפעמים גם לא צריך ממש לטפל באינטראפט ב-user space, אפשר לעשות טיפול, אבל כן לחשוף אותו ל-user space. למשל, אולי קצת קשור, טיפה על הנושא הקודם, מה שאנחנו יכולים לעשות זה למפות זיכרון מהיוזר לקרנל, זאת אומרת בעצם לממש, לדוגמה ברמת ה-device driver, לממש איזשהו device map ולהעביר buffer שיש לי אל היוזר, אז יצרתי shared memory בין היוזר לקרנל. ברגע שעשיתי את הדבר הזה, אז בעצם זה פשוט, נרשמתי לאינטראפט מסוים, כאשר האינטראפט קורה, זה פה למעלה, כשהאינטראפט קורה, כל מה שהוא עושה, הוא כותב איזשהו באפר. הבאפר הזה הוא באפר משותף ליוזר, היוזר בסך הכל מה שצריך לעשות כדי לטפל, כדי לקבל את הבאפר הזה, זה היוזר קוד שנמצא כאן, לעשות open ל-device file, לעשות mmap, כן, read write, אמור להיות shared לא private, יש פה טעות, צריך לתקן את זה, הוא מקבל את הקר כוכבית לצורך העניין, נגיד במקרה הזה, והוא ירוץ, הוא יראה את הנתונים עצמם. זאת אומרת, אין לי אפשרות, כאשר אני נמצא ברמה של אינטראפט הנדלר, לשלוח כרגע דאטה ליוזר, כי אין לי יוזר, אני לא ביוזר קונטקסט, אני לא בפרוסס קונטקסט כרגע, כן? אבל כן אני יכול לעשות את זה בצורה כזו, אני כותב את זה לאיזשהו ממורי שממופה ברמת הקרנל, וממופה גם ברמת היוזר, בין היוזר לקרנל, אז זה עוד דרך שאפשר לעשות, זה לא ממש טיפול, אבל אני משקף את הבאפר שקראתי מהחומרה לצורך העניין, לא יודע אם זה וידאו שקיבלתי עכשיו, אני רוצה לשקף אותו רמת אפליקציה, פשוט כותב אותו לשם, אפליקציה ממופה לאותו מקום, רואה אותו ישירות, ואז בעצם כביכול הטיפול שלי מתבצע ביוזר, כי היוזר כל הזמן רואה נתונים מתעדכנים, והוא לא מתעסק עם הרמה של הקרנל. אוקיי, אז זו דוגמה שאפשר לראות, גם כן זה נמצא כאן. טוב.
אז זה עוד אופציה נוספת. זהו. מעבר לזה, יש עוד המון פונקציות שונות טיפול, לחסום אינטראפטים, בעצם אפשר לחסום אינטראפטים גם בלקיחה של ספינלוקים, גם בסתם חסימה של אינטראפטים על מעבד מסוים, וזה בעצם הבעיה הגדולה שאנחנו לא יכולים לחשב את הזמן המלא שמגיע מרגע שחסמנו את האינטראפט עד הרגע שהוא ישתחרר. אני רוצה עכשיו לדעת, אוקיי, יתקבל אינטראפט, כמה זמן מקסימום אני אחכה, אם האינטראפט שלי בפריוריטי הכי גבוה במערכת, אז הזמן הזה בעיה לחשב אותו, כי אני לא יודע כמה זמן המערכת חוסמת אינטראפטים מקסימום, כל עוד האינטראפט חסום, הזמן הזה מתווסף לשם, אז אפשר לחסום אינטראפטים, עוד כל מיני פונקציות נוספות ב-API, לעשות disable ל-IRQ ספציפי, לפעמים עושים את זה, במערכות שבהן כן יש אפשרות לעבוד עם אינטראפטים מקוננים, ברוב המקרים לא, ממילא כולם חסומים. אפשר לשאול שאלות, האם ה-IRQ disable, האם אני באינטראפט, חשוב מאוד, לדוגמה יש קוד שאני מפעיל אותו גם מקונטקסט של אינטראפט, כי הוא מטפל בפקט דרך אינטראפט, וגם מקונטקסט של פרוסס רגיל, של טרד רגיל בתוך הקרנל. בשני המצבים האלה אני בעצם רוצה לעשות לדוגמה הקצאת זיכרון, אז אני לא יודע אם להשתמש ב-GFP אטומיק או לא, אז אני יכול לשאול אם אני נמצא בקונטקסט של אינטראפט, אז כמובן גם חשוב, רואים את זה בשימוש נרחב, ובעצם זהו, זה הנושא בגדול, כמו שאמרתי, הנושא הוא די straight forward, די נושא חשוב מאוד מאוד בסיסי בתכנות קרנל, כל מי כתב דרייבר בקרנל מי נסה מתמודד איתו. הדוגמאות עצמם נמצאות תחת אתר Discover SDK, זו אחת הפלטפורמות שלנו, מעין ניסיון לבנות מעין מרקט פלייס כזה לקומפוננטות של תוכנה. הרעיון הוא בעצם מחולק לקטגוריות, מובייל, גוי, ווב, מולטימדיה וכו'. נכנסים פה לקטגוריות מסוימות, נגיד אודיו לייבריז, אז רואים את כל הרשימה, אפשר לקרוא ריוויואים, אפשר להשוות. פלטפורמה יחסית חדשה, עלתה לפני 4 חודשים, עושה די רעש נחמד כרגע בעולם. מי שרוצה יכול להירשם, הרבה תוכן שאנחנו מפרסמים דרכה. ראינו שכל קומפוננט, לא יודע, ניכנס לפלאק למשל, אז אנחנו, הלייסנס שלנו, כן, שזה דבר חשוב לדעת איזה לייסנס, open source, closed source, אז יש פה הרבה מאוד רכיבי open source, גם הלייסנס עצמו, אז יש פה איזשהו הסבר למתכנתים, זה לא הסבר משפטי, כן, על כל לייסנס שמשתמשים, נושא של open source חשוב לדעת מה מותר לי, מה אסור לי ומה אני צריך לעשות, אוקיי? לא רק מה מותר ומה אסור, אז יש פה קצת הסברים גם על הנושא הזה, מי שמעניין אותו, ובסך הכל הרעיון הוא כאילו לפתור לנו בעיה, 20 שנה של פיתוח, הרבה פעמים צריכים לשלב משהו בתוך, דוגמה, אפליקציה שמשתמשת, מייצרת PDF, לא יודעים מה להשתמש, מתחיל לחפש בגוגל, אתה לא יודע בדיוק מה כן עובד, מה לא עובד, באיזה שפות תכנות זה כתוב, ומה אפשר להשתמש בזה, אז זה הרעיון, אפשר לקרוא ריוויורים, אפשר לקרוא גם פרטים מלאים, לראות אפילו דוגמאות קוד, הרעיון הוא למלא את האתר הזה, לאפשר לי לעשות כל מיני השוואות בין שתי פלטפורמות, 2 ו3 ויותר, כן, אפשר להשוות את זה למוצרים אחרים ולראות אותם אחד מול השני. יש בלוג, כמובן, הכל פה חינמי, ושום מעבר לזה. הרעיון שלנו זה לתת למפתחים איזשהו ערך מוסף בחיפוש ולא סתם לחפש בתוך גוגל ולחפש את הדברים. יש עוד כמה דברים דומים כאלה, אנחנו לא ייחודיים, אבל זה פה נעשה בארץ, אוקיי? אז זה אחד, שעוד פלטפורמה נוספת ולא קשורה למפתחים. זהו, אז בגדול, רוצה עם שאלות? כן. אתה אומר שה-Wait Queue יותר מהר מהנטלינק, יותר מהר מהסיגנל, אנחנו יודעים למה זה? שוב, הנטלינק כנראה בגלל אוברהד פנימי. להגיד לך בדיוק מה, לא יודע להגיד לך בדיוק מה. לגבי סיגנל, הבעיה עם הסיגנל שסיגנלים לא מטופלים בצורה של אינטראפט. זה שזה נראה כמו אינטראפט זה בסדר, אבל זה איזשהו דאטה סטרקצ'ר שמתווסף למבנה הנתונים של הטאסק. וברגע שהוא מגיע, מקבל CPU, אז הוא מריץ אותו אם הוא רוצה או לא רוצה. אבל הטאסק הולך הרי לטפל בסיגנל, גם אם הוא עכשיו מקבל סיגנל אחר, או גם אם הוא חוזר מריד, או גם whatever. יכול לטפל, אין בעיה. הסיגנל יכול לעכב אותך גם במקרה של ה-Wait Queue. יכול להיות... הסיגנל השני. לא, אתה מדבר על מצב כזה, כאילו אם יש לי עכשיו, אם יתקבל לי גם סיגנל, אתה אומר אם עכשיו יתקבל לי סיגנל, איפה יתקבל הסיגנל הזה? אני יוצא מנקודת הנחה כזאת... נתת דוגמה שסיג צ'יילד מגיע יחד עם סיגנל שלך. נכון. סיג צ'יילד יכול להגיע יחד עם הריד שלי. אוקיי, נכון, אבל זה מה שאמרתי, שאותו טאסק שאנחנו נריץ, אנחנו ניתן לו פריוריטי גבוה,
ואם אתה רוצה לחסום את הדבר הזה, אז אתה יכול לשים לו סיגנל מאסק שהוא לא יטפל בסיגנל הספציפי הזה. ואז אתה בעצם תפתור את הבעיה בצורה כזאת. צודק, יש פה פינות שאפשר להיכנס אליהם, אבל אוקיי, בסופו של דבר אני אומר אותם. ניסיתם נגיד לשים מאסק ולחכות רק לסיגנל האחד שאתם מחכים לו? לגרום לטרד הספציפי הזה לתת לו פריוריטי גבוה, לקבוע את הסיגנל מאסק שהוא פר טרד, לקבוע אותו, שהוא בעצם לא מטפל בסיגנל, הסיגנל הזה לא מעניין אותו, ואז כשמגיע האינטראפט הזה, והאינטראפט הזה שולח את כאילו מאיר אותו, אז הוא ירוץ לפני הסיגנל אנדר. הסיגנל אנדר הרי רץ בקונטקסט של אחד הטרדים. אבל אם יש לי 4 טרדים במערכת, וטרד אחד... כשאני חוזר מהריד אני רץ בקונטקסט של הטרד. אין בעיה, אני אומר באיזה טרד. אנחנו כרגע, לדוגמה, לצורך העניין, יש לי 4 טרדים במערכת. אחד הטרדים זה אותו האינטראפט שלי, כביכול, אוקיי? נתתי לו פריוריטי גבוה, ואמרתי לו, הוא לא מטפל בסיגנלים. כדי שלא יהיו לי הפתעות. שמתי לו סיגנל מאסק על כל הסיגנלים, אוקיי? עכשיו, אם עכשיו מגיע לי סיגנל סיק-צ'יילד, וגם מאירים אותו כתוצאה מזה שהגיע איזשהו אינטראפט בתוך הקרנל מ-WaitQ, הוא יוצא בחזרה מ-WaitQ, כשאנחנו נחזור חזרה ליוזר ספייס, הסקייג'ולר יבחר בו כי יש לו פריוריטי יותר גבוה והוא חוסם את הסיגנל. נכון, אבל יכולתי לשים מאסק שחוסם את כולם חוץ מיוזר אחד, ואז את זה הייתי מקבל, במקום ה-WaitQ. אז תחסום את כולם, תחסום את זה, אוקיי. לא הבנתי בדיוק מה אמרת. למה זה יותר חזק לקחת WaitQ ולעשות read, ולחסום את כל הסיגנלים, מאשר לחסום את כל הסיגנלים חוץ מאחד ולקבל אותו על האינטראפט. אוקיי, בסדר, כי אתה צריך לדעת, אתה אומר, אז בסדר, נכון, אתה אומר כאילו, מה זה לחסום את כל הסיגנלים? אתה עדיין אומר, אתה עדיין צריך ליצור לך עכשיו טרד מיוחד, אולי אתה לא צריך אותו. אותו טרד. בסדר, זה אותו רעיון, אז כאילו הפך את זה משהו מסורבל, בסדר, אז אתה אומר, תיצור טרד, הטרד הזה באמת גם תחסום אצלו את כל הסיגנלים, תן לו פריוריטי גבוה, ומה הוא יעשה? יותר מסורבל מה הוא יעשה? סתם ימתין לסיגנל? כן. אוקיי, זה... יעשה פה לסיגנל FD. סבבה, זה האמת, זה רעיון טוב, לא חשבתי על זה, אוקיי? כשאנחנו באנו עוד פעם, אני תיארתי איזושהי סיטואציה שהייתה לנו בפרויקט, אוקיי? חוג בקרה שקורה פעם בשני מילי, ופה בעיה. מה הייתה הבעיה? הבעיה הייתה שכדי להחליט מה עושים בחוג הבקרה הזה, צריך להשתמש בחישובים של פלוטינג פוינט, אוקיי? עכשיו, לפחות בפלטפורמה היא, פלוטינג פוינט לא היה בקרנל, רק ביוזר, אז פלוטינג פוינט אפשר לעשות רק ביוזר, אינטראפט הנדלר אפשר לעשות רק בקרנל, אנחנו בבעיה, כן? אז התחלנו לחפש כל מיני פתרונות לבעיה הזו, ואז הרצנו את הכל, לא חשבתי על הרעיון שאמרת עליו עכשיו, יכול להיות שזה באמת, בצורה כזו יפתור את הבעיה. כלומר, אתה אומר, תיצור טרד, תגיד לטרד הזה, אתה עושה סיגנל מאסק על כולם, חוץ מהסיגנל הספציפי שאני מחכה לו, שים אותו על סיג ווייט כזה, שפשוט רק ימתין, כן. הפתרון שלו, אבל אם יש לך שתי טרדים, אחד שמנהל על איזה מפלטר הסיגנלים, ואחד שבסוף לוקח רק את הסיגנל שאתה רוצה, ומנהל אותו במקום ששתיהם יהיו בפרד אחד. הקונטקסט סוויץ' לא יעשה את האיטיות בין הטרדים? לא הבנתי, סליחה, לא הבנתי. יש לי שני טרדים, אחד מה עשיתי עם הסיגנל מאסק שלו? חסמתי את כולם, חסמתי חלק, מה עשיתי? לא, הראשון שאתה אמרת למה הוא יותר מהיר, כאילו של... כן, WaitQ, אתה מדבר על WaitQ. כן. מה שאני עושה ב-WaitQ, אני בסך הכל מכניס את הטאסק למצב המתנה, נכון. עד שמגיע אינטראפט. נגיע אינטראפט אני מוציא אותו, בגלל שאני מוציא אותו אחרי אינטראפט הוא רץ לסקייג'ולר, אוקיי? אז הסקייג'ולר נבחר בו כי יש לו את הפריוריטי הגבוה ביותר. לכאורה, פתרון הפשוט ביותר, אוקיי? מבחינת קוד. אוקיי? שאלות? טוב, תודה. תודה רבה לכם שבאתם, המיטאפ הבא אנחנו נפרסם מהשקל כנראה באמצע סוף אוגוסט. תודה שבאתם.